אז שלום לכולם, נעים מאוד, אני מתן מהגל השקט. לפני שאנחנו מתחילים בסרטון, הייתי רוצה קודם כל להגיד תודה רבה לעשרות אלפי לקוחות שבחרו בנו וממליצים עלינו ועדיין בוחרים בנו פעם שנייה, פעם שלישית, פעם רביעית לעשות את המסיבות אוזניות הכי טובות והכי איכותיות שיש. Let's go. אני מאמין בהגינות ושקיפות, ובגלל זה אנחנו עושים את הסרטון הזה כדי להראות שיש המון סוגים של אוזניות היום בשוק. הסוג הראשון שאני רוצה לדבר איתכם זאת אוזניית LED, מגניבה, נחמדה, יצאת בשנת 2010, אבל זה גימיק, זאת אומרת, הסאונד שלה אינה איכותית, איכות השמע ירודה, כמו שאתם רואים, זה לא מכסה את כל האוזן, הסוללה נגמרת פה אחרי שעתיים, שעתיים וחצי, והיא פשוט כמו צעצוע לילדים. אוזנייה שנייה היא גם אוזניית LED, מגניבה, נחמדה, יצאה בשנת 2018, אבל איכות הסאונד שלה עוד פעם אינה איכותית, היא לא טובה פשוט. היא יפה, היא מגניבה, אבל האיכות שלה לא טובה. אנחנו משתמשים באוזניות אמינות. חשוב לנו בגל השקט שהאוזניות שלנו יהיו הכי טובות שיש בשוק והכי אמינות שיש בשוק. בשתי האוזניות האלה אתם לא יכולים להחליף ספוגיות. זאת אומרת, אני עכשיו משתמש באוזנייה הזאתי, רוצה לעבור מאירוע לאירוע, אני לא יכול להחליף את הספוגיות. זאת אומרת, אנחנו בעידן של קורונה עכשיו. אנחנו בגל השקט, קודם כל, יש לנו את האוזניות הכי טובות היום בשוק שהם יצאו בשנת 2020, כמו שאתם רואים. מחליפים סוללות בצורה הזאתי, בשנייה אחת, קליפס אחד, מוציאים את הסוללה, מחזירים את הסוללות, וגם הסוללה מחזיקה ל8 שעות ברצף. שנייה אחת, טק, והקליק עובד ונסגר. בנוסף, אנחנו יכולים, אחרי כל אירוע, אנחנו מחליפים את הספוגיות שלהם. שימו לב, בשנייה אחת מוציאים עם הקליפס, ושמים ספוגיה חדשה. בנוסף יש לנו שני סניפים, סניף אחד בגבעתיים, סניף אחד בהוד השרון. אתם יכולים לבוא לאסוף את האוזניות מאחד הסניפים שלנו מגבעתיים או מהוד השרון. אנחנו נשמח להראות לכם, להדריך אתכם. כל אוזניה שאתם מזכירים מאיתנו, אתם מקבלים כבלים, סוללות, אנחנו מסבירים לכם איך להשתמש בהם. מאוד פשוט, מאוד קל ומאוד איכותיות, שזה הכי חשוב, וכמובן ההיגייניות. תודה רבה.